העץ של אברהם אבינו היה משפיע עליו טוב. מי שהיה טמא, העץ של אברהם אבינו לא היה עושה לו כלום. כלום, לא היה נהנה ממנו בכלום. אז אנחנו למדנו מפה, תראו איזה חידוש אומר הרב יורם, הרי אנחנו זכינו לענני כבוד, בזכות מה? בזכות העץ הזה, נכון? אז נוטה שהעץ הזה אוטומטית גם כמו עכשיו, שמה? שהסוכה זה, זכינו לזה בגלל זה, נכון? אז הסוכה מכניסה אליה את מי? מתי משפיעה עליו את הברכה ואת השפע? רק שמי מה? שהוא צדיק וטהור. מי שהוא לא צדיק וטהור הוא לא יכול לקבל את השפע של הסוכה. ומתי אנחנו צדיקים וטהורים? לא, מתי? אחרי כיפור. אומר לך ההלכה מה? מיד אחרי כיפור תתעסק בסוכה, למה? מיד. נגמר כיפור תבנה סוכה, למה? כי אתה קדוש, ורק מי יכול להתעסק בדבר הכי קדוש בעולם שזה סוכה. וכותב הרמה, מי שלא האמין, ככה הוא כותב, מי שלא האמין